פרשה שלנו, פרשת וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. נתחיל בסיפור, או מדרש, מקור מספר 1. אומר המדרש ככה, אנחנו בצד השני של הדף עם המספרים. אומר המדרש ככה, מעשה באדם אחד, שבא על נערה המאורסה ביום הכיפורים, והוציאו והרגו. אדם אחד שהיה רשע, כאילו, ממש, עשה המון עבירות של איסורים מהתורה, ונגזר עליו מיתה. ספר המדרש, לאחר מיתתו, נולד לו בן מאשתו, אחרי שהוא מת, ונמנעו בני ישראל למולו. אומרים, אבא שלו היה כזה רשע, שאנחנו לא מתעסקים עם הבן שלו. לא מוכנים. ומה הם עושים? לא מוכנים אפילו לעשות לו ברית מילה. הוא נשאר עם אמא, אבל לא עושים לו ברית מילה. טוב, זה נתון אחד, אז ספרת הגמרא סיפור על רבי עקיבא. פעם אחת היה רבי עקיבא מהלך בדרך. הוא מצא אדם אחד שהיה מכוער ביותר, והיה נושא מסוי גדול של עצים, שלא היה אדם בעולם, ולא חמור ולא סוס, שיכול לטעון כמותו. רואה את זה רבי עקיבא ואומר, רגע, משהו פה מוזר, אנשים לא מרימים כמות כזאת גדולה של עצים. אמר לו רבי עקיבא, משביע אני אותך בשבועה, שתאמר אם אתה בן אדם, או שד, או מאיזה בריאה אתה. אתה לא יכול להרים כל כך הרבה עצים. אמר לו רבי, אדם הייתי, וכבר נפטרתי מן העולם ההוא, ובכל יום ויום, אני מביא מסוי כזה, ערימה כזאת, ומכניסים אותי בתוך הגיהנום, ושורפים אותי בתוכה 3 פעמים ביום, וזה עמלי בכל יום ויום. אומר האדם הזה, הייתי כל כך רשע, שכל יום אני מביא עצים, ובעצים שאני עומל עליהם, אומר אותו בן אדם, שורפים אותו כל יום 3 פעמים ביום. אמר לו רבי עקיבא, מה עשית שעושים לך כך וכך? אמר לו אותו האיש, אני באתי על נערה המאורסה ביום כיפור. אומר רבי עקיבא, מה זאת אומרת? יהודי נמצא במצב כזה? צריך לעזור לו. אמר לו רבי עקיבא לאדם הזה, בני, שמעת אם יש לך תקנה באותו עולם? יש איזה סיכוי להוציא אותך מהמצב הזה? אמר לו, כך שמעתי מאחרי הפרגוד, שבזמן שיעלה בני לספר תורה, ויאמר ברכו את השם המבורך, מוציאים אותי בגיהנום ומכניסים אותי בגן עדן. אבל מה קורה עם הבן שלו? אפילו ברית מילה לא עשו לו. למה? כי אמרו, מה זה רשע, מי מתעסק בכלל עם הילדים שלו? אמר לו רבי עקיבא, הנחת אישה או בן? אמר לו, בן אחד נולד לי אחר מיתתי, ונמנעו ישראל למולו. אמר לו, מה שמך? אמר לו, שמי ארנוניה. ומה שם אשתך? אמר לו, שחיה. מה שם עירך? אמר לו, לא דייקיה. מיד כתב רבי עקיבא שמו, בשם אשתו, בשם עירו. והלך רבי עקיבא עד שבא לאותה העיר. וכיוון שבא לעיר, יצאו אנשי העיר לקראתו. שאלה ראשונה ששואל אותם רבי עקיבא, כולם באים, רבי עקיבא, בכל זאת בא לעיר. אמר להם, כלום ידעתם איש פלוני ואשתו? תשובה של אנשי העיר אמרו, שם רשעים ירכב. מה אתה מזכיר בכלל את השם שלו, רבי עקיבא? אמר להם, על מה? למה אתם אומרים שהוא היה כל כך רשע? אמרו לו, כך וכך עשה. כולם יודעים מה קרה לו, ובגלל זה הרגו אותו. אמר להם, אף על פי כן, הביאו לי בנו. הביאו אותו. וציווה רבי עקיבא למולו, והושיבו ללמוד, וכן עשה, ולימדהו ברכות שצריך לו לספר תורה. ביום שבת, רבי עקיבא נשאר שם בעיר הזאת,
וביום שבת ציווה לקרותו לספר תורה. ואמר, ברכו את השם המבורך לעולם ועד. מיד הוציאו את אביו מגהנום, והכניסוהו בגן עדן. אותו הלילה, בא בחלום לרבי עקיבא ואמר לו, תנוח דעתך שהנחת את דעתי. זה אגדה שחכמים מספרים. ומה שבעצם חכמים רוצים להגיד באגדה הזאת, זה שיש השפעה בין ילדים לבין ההורים שלהם. ילדים יכולים להשפיע על ההורים שלהם. לא רק זה שיכולים להשפיע על ההורים שלהם, הם יכולים להשפיע על ההורים שלהם אפילו בעולם הבא. אבל אני הבאתי את הסיפור הזה. אני חושב שבסיפור הזה יש עוד צד. הצד הוא שהורים יכולים להשפיע על הילדים שלהם גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. תראו מה קורה לילד שלו. תמיד מספרים את הסיפור הזה ואומרים, כן, בטח, תראו איך הילד שלו, רבי עקיבא, מלמד אותו, והוא מצליח להציל אותו מגיהנום. תראו מה קרה לילד. הילד שלו, הוא לא עשה כלום. הוא נולד אחרי שאבא שלו מת בכלל. הוא לא ראה את אבא שלו. מה האנשים של העיר שלו אומרים? רשע, שם רשע, מי מתעסק בכלל? לא, אפילו לא ניקח אותו לעשות לו ברית מילה. כלום, לא מתעסקים איתו. מה יש לזה השם? מה הוא עשה? אבל ההשפעה של האבא מושפעת על הבן שלו, אפילו שהוא לא ראה אותו בכלל. ואחר כך ממשיכה האגדה ומספרת לנו שהוא פוגש את רבי עקיבא, ואומר לו, כן, יש תקווה. ומה התקווה? הבן שלי. בעצם האבא, אם הוא לא היה פוגש את רבי עקיבא, אומר לרבי עקיבא, זה הפתרון שלי, הילד שלו היה נשאר. שלום עלו אותו, וגם לא יודע לברך על ספר תורה. שלום, שלום וברכה. בעצם, באה האגדה להגיד לנו שהקשר הזה בין הורים לבין ילדים הוא קשר שעובד לשני הכיוונים. הבאתי את הסיפור הזה, כי בפרשה שאנחנו נקרא בעזרת השם השבת הזאת, מקור מספר 2, יוסף הצדיק עומד בבית פוטיפר, התורה אומרת, ויהי כי דברה אל יוסף יום יום, ולא שמע אליה, ישכב אצלה להיות עימה, ואומרת הגמרא במסכת סוטה, מקור מספר 3. ותתפסהו בבגדו לאמור, באותה שעה, בת דיוקנו של אביו, ונראית לו בחלון. אמר לו יוסף, עתידים אחיך שיכתבו על אבני אפוד, ואתה ביניהם. רצונך שימחה שמך מביניהם? באה הגמרא ואומרת, ההשפעה של החינוך של ההורים יכולה להיות, הסיפור הזה, אחרי שההורים כבר בעולם הבא, יכולה להיות אפילו שההורים שלו לא נמצאים איתו, לא רואים אותו, שום דבר. מה קורה? יוסף מסתכל בחלון, ומהחלון הוא פתאום רואה את הדמות של אבא שלו. מה זה הדמות של אבא שלו? אבא שלו לא היה שמה, זה לא הולוגרמה של אבא שלו שמוקרנת על החלון שמה. מה יש שמה? יש שמה יכולת של השפעה של הורים על הילדים שלהם. אם היה לנו קצת יותר זמן, אז היינו קוראים את המדרש תנחומה, אבל תקראו אותו אתן, שנקרא 2 שורות ממנו, כדי לא לעכב את השיעור הבא. הוא אומר המדרש תנחומה, וירא אדוניו כי השם איתו. איך פוטיפר רשע, היה רואה שהקדוש ברוך הוא עם יוסף, עמו? מהו כי השם איתו? אלא שלא היה שמו של הקדוש ברוך הוא זז מפיו, היה נכנס לשמשו, יוסף את פוטיפר, הוא היה מלחש ואומר, ריבון העולם אתה הוא, בתוכני אתה הוא פטרוני, תתנה לי לכן לחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואי, ובעיני פוטיפר אדוני. פוטיפר אומר לו, מה אתה מלחש? שמה כשפים אתה עושה לי? הוא משיבו, לא, אלא אני מתפלל שאמצא חן בעיניך. לפיכך כתיב, וירא אדוניו, כי השם איתו.
המדרש כאן מספר בסוף, שמה שגורם ליוסף להינצל, מה שגורם ליוסף לא לצאת מעם ישראל, זה שאבא שלו מתפלל עליו. וזה הדמות דיוקן שהוא רואה בחלון. זה היכולת השפעה הזאת של תפילה, שהתפילה הזאת לא משפיעה רק עליי. ראינו לפני כן חסיד, עבד, לא, לא, לא. זה לא רק משפיע עליי, אלא כשאנחנו מתפללים, אנחנו אומרים, ונהיה אנחנו וזרענו, וזרע זרענו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה, הנה, באה הפרשה שלנו ואומרת, יוסף לא נמצא בכלל ליד אבא שלו, אבל התפילה של אבא שלו משפיעה עליו. נכון, שזה ההמשך של עוד דור שיהיה קדימה. הוא אומר לו, בעצם תדע לך, מה שאתה תעשה, זה מה שילך עם הילדים שלך, אבל גם התפילות שאתה תתפלל עליהם, גרמו לאיזה דמות דיוקן, לאיזה מקום שהם יסתכלו במראה ויגידו, על זה אבא שלי יתפלל עליהם. זה מה שהוא רצה שיהיה. וזה הכוח ועוצמה של תפילה, שיכולה להמשיך הלאה, שיכולה להגיע גם לדורות הבאים, אפילו אנחנו לא נראה אותם, אבל התפילה שלנו תשפיע על הדורות האלה. אז את זה לא רציתי שנפסיד השבוע, לכן אמרתי נכניס את זה לפחות בסוף של השיעור, בעזרת השם, שבוע הבא נמשיך לפרשה הבאה.